אני הולכת להתחבא בחדר שלה, כן כן, כל היום וכל הלילה. אולי עכשיו, אולי מחר. אני ליטרלי תפסתי את האחיינית שלי מדברת עליי עם חברה שלה. אני לא ציפיתי שזה יקרה בסרטון. את הסרטון שאתם הולכים לצפות בו עכשיו, אני והמבוגרים במשפחה שלי מתכננים כבר המון זמן, וכולם יודעים עליו, חוץ מבן אדם אחד שכולנו מאוד מאוד אוהבים, ויקוש הנסיכה. ויקה רוצה שאני אבוא לישון אצלה מהרגע שהיא עברה לגור בעיר אחרת, וזה תמיד בלתי אפשרי, כי תמיד יש לי דברים אחרים לעשות. אני הרבה פעמים ישנה לא בבית, הרבה פעמים אתם גם לא רואים את זה, כי פשוט אני צריכה להיות קרובה למרכז, ואני לא גרה במרכז בכלל. וגם אצלה זה כמובן מסובך, כי בכל זאת ילדה, יש לה בית ספר, חברים, חוגים, עיסוקים אחרים. אבל היום זה הולך לקרות, והיא אפילו לא יודעת, כי אני הולכת להתחבא בחדר שלה, כן כן, כל היום וכל הלילה. אני לא יודע אם אני אצליח, בסופו של דבר ילדה מאוד חכמה ויש מצב שהיא תשמע או תראה אותי או פשוט תשים לב לאווירה מוזרה כלשהי, כי אתם מכירים את זה שאם יש בן אדם לידכם אתם פשוט מרגישים את הנוכחות שלו גם אם אתם לא רואים אותו. אז אני מקווה שהיא לא תיבהל, זה הכי חשוב. אני ואמא שלה דיברנו על זה מראש כדי לעשות את זה הכי בטיחותי שאפשר, כדי שהיא לא תפחד מדי או לא תחשוש, ושהיא תרגיש הכי בנוח בעולם. בסופו של דבר הסרטון הזה אמור להיות חיובי, אז אני מקווה שזה ילך לכיוון הזה. והיינו צריכות להמציא תירוץ כדי שהיא תאמין ללמה אני פתאום באה אליהם בערב. אז מצאנו דווקא את התאריך של היום, כי היום אמא שלה חוגגת יום הולדת, שזה הכי כיף בעולם, וכמובן שאני מוזמנת. אז אנחנו הולכות ללכת ביחד לקריוקי עם כל החברים של אמא שלה ועם ויקה כמובן ואיתי. אין לי מושג מה אני הולכת לשיר שם ומה אני הולכת לעשות, מקווה שלא יותר מדי פדיחות, כי אני ליטרלי לא מכירה שם אף אחד. אבל אחרי המסיבה אני אמורה להמשיך הביתה לישון בבית, וויקה אמורה לחזור לבית שלה. אז אני מספרת לכם את זה כבר עכשיו כדי שהיא לא תשמע בטעות במשך המסיבה, גם אם אני אלך לשירותים לצלם. אני אמורה לקחת את המפתחות לבית שלהן מאימא שלה, לצאת הביתה טיפה יותר מוקדם, להיכנס לבית שלהן כשהן עדיין לא חזרו, ולהתחבא איפשהו, וזהו בעצם. ובסוף הסרטון יתגלה שאני בעצם ישנה אצלה, ואז היא מרוויחה עוד יום איתי ונצלם סרטונים כמו שהבטחתי לה, כי זה הדבר שהיא הכי אוהבת לעשות. איזה כיף לי. זהו, אני ממש ממש מתרגשת, אני חייבת לצאת. אני קצת בלחץ גם אם לומר את האמת, וממש מקווה שאנחנו נצליח לעשות את זה טוב. אבל לפני שאנחנו נצא, אני רוצה להראות לכם את הלוק יום הולדת שהרכבתי. יש ללוק הזה קצת וייב של ג'וי ריגר, דינה מהחממה, ואני לא יודעת להסביר למה. אבל שתי צמות כמובן אני ממש אוהבת, הגילים של סקלר, תכשיטי כסף ושרשרת אחת כי השנייה נקראה לי, מאוד מאוד עצוב. עשיתי לק חדש לכבוד השנה החדשה שמתקרבת, והוא מושלם בטירוף, תכלת לבן וכסף עם נצנצים. טבעות שקניתי בכל מיני דוכנים באזריאלי, גם ביד השנייה כמובן, קצת נעלם לי הכל, לא ברור למה. סוודר ממש ממש דק וארוך בצבע שחור עם גולף כזה, שהוא מ-H&M חדש. ג'קט שיש לי כבר שנים עם כפתורי כסף כזה, שזה תמיד מתאים לתכשיטי כסף, קצר קצת בבטן ומזרה, ואת המכנס בלון החרוש הזה שגם הוא מזרה ואני חורשת עליו את החיים. זהו, אני הולכת לשים אולסטר לבנות ברגליים ולעוף, כי אני כבר מאחרת, ואמן אמן אמן שאנחנו נצליח. תחזיקו לי אצבעות, תכתבו לי כבר עכשיו, כן אני יודעת שאנחנו רק בתחילת הסרטון, אבל תעצרו אותו ואל תרמו, ותכתבו לי כבר עכשיו בתגובות האם אתם חושבים שאני אצליח לשרוד את כל הלילה בלי שהיא תשים לב או לא. תכתבו לי בתגובות, יאללה נצא לדרך. Last year I thought about how things can תגיבו מזל טוב לטניה המושלמת, תראו איזה יפה היא, אימא לה איזה לוק. ברור מאיפה קיבלת את היופי חמודה. בחרתי קישוט. תודה רבה. מה יש פה? שירים של סוף סוף. עוד מעט נעשה פה אווירה של צעירים, חכו. זה 10 דקות והאווירה מתהפכת. Represents, but
happiest that I can come home to. Yes, I am on my way. היי לכולם, זה אנחנו מסוף הסרטון, ורק רצינו לעשות לכם את... אתגר! נכון, איזה אתגר? 2.5 שניות. לא, לא, 2.5 שניות זה קצת ויקה. הם לא יספיקו. 3.5 שניות. אוקיי, 3.5 שניות זה מקורי. עוד לא היה פה. בוא נשב ונספר להם מה הם צריכים לעשות. טוב, אז אתם צריכים בזמן הזה להירשם לערוץ. חשוב. מתי שאתם תרשמו על הערוץ, יהיה שם כמו פעמון, אתם צריכים ללחוץ עליו, בשביל שאתם תקבלו על התראות. שואלים סרטונים חדשים וזה בחינם. וממש ממש דבר חשוב, שעושה טוב ליוליה, וגם לי, שזה לעשות לייקים! הכי פשוט בעולם, לוקח בדיוק שנייה. כן. ואת כל הדבר הזה הם צריכים להספיק ב3.5 שניות. אם הם מספיקים, מה הם כותבים לך בתגובות? שקשוקה הצלחת. שקשוקה הצלחתי. ויקה גם קוראת את כל התגובות וגם מגיבה לכם להרבה מכם. אני מגיבה על מלא. נכון. 3, 4, 1, 2, 3.5 נגמר הזמן. מחכות לקרוא את כל התגובות שלכם. אם אתם לא מצליחים, תגיבו לי שרשרת, שרשרת, שרשרת. שרשרת פסיק אבטיח. שרשרת פסיק אבטיח. יאללה, אוהבת אתכם מלא. מקוות שאתם נהנים מהסרטון עד עכשיו, וניפגש בסוף הוולוג. נשיקות. ריקה, אני לא יודעת. אני גם. לא, אני באמת. אני גם לא יודעת מה אני לא יודעת, פיקה, אני לא יודעת, פיקה. את יודעת, יוליה, את הצרכנית שלו. אוקיי. את רוצה להיות בפסטיגל? כן, טוב, טוב. כל כבוד, מלכת הערב, ויקטוריה ספקטור. טוב, שתדעו, אנחנו צריכים קצת לשמוע את השיר. כן, מה שקרה זה שוויקה מכריחה אותי לעלות לבמה, ואני אמרתי לה, ויקה, אני לא עולה עם שיר שהוא לא בעברית. אני, הנחיתה שלי צריכה להיות רכה. אני קודם עברית, אחר כך בעברית. אחר כך, אבל השיר הראשון שיהיה בעברית. עכשיו, ויקה לא מכירה ממש, אבל היא מכירה שיר אחד בזכות הערוץ. לפעמים חלומות מתגשמים. כן, היא תמיד שרה את זה. לפעמים חלומות מתגשמים. בפסטיגל יהיו אלפי אנשים. נכון. מיליונים אנשים. נכון. את רוצה למאי אמרת שעד שתהיי בפסטיגל עוד יש קצת זמן של... אבל זה היה מצחוק, אבל בסדר. אבל בכל זאת את תהיי בפסטיגל כי אני מאמינה בך, ואת תהיי בעצמך, ואני יודעת שאת נעשי את זה. מה זה בשבילך? את צודקת. זה קטן בשבילך. איזה דבר, אימאלה. אני אוהבת אותך. יאללה בואי, אימאלה, אבל רגע, אולי בכל זאת נשמע עוד פעם אחת, ויקה, את בטוחה? אני בטוחה בעצמי. בטוחה בטוחה? כן. יאי, זה טוב! טוב, מה אכפת לי? לי לא אכפת, יאללה. לי גם, לי גם, אני ב... You are the dancing queen.
שיאבי? כן. תודה, תודה. יפה, יוליה. יפה, גם את. את הכי יפה בעולם. יפה, יפה, יפה. את יפה. הסתכל בריא לאחרונה. מחול מודרני משהו. תודה רבה. מעניין, אני עושה את שם של זה. לא נורמלי, נוח, אני מתפוצצת. בעצם, שלוש, אחת. נועה, אל תמות משהו במערכת, תמותי אליפה. בראבו! אני גרה בחור, עוד מעט לא יהיה לי איך לחזור הביתה. ביקוש, עדיף שתביאי לי חיבוק, בואי, חבל שאני אפרט ככה. חוץ מזה שאני עדיין לא הולכת, קודם אנחנו נאכל עוגה, כי יש עוגה, ראיתי. ומרוב ששרנו בכלל לא אכלנו כלום. לא אכל, עד אולי אכל שניצלונים, אני לא אכלתי כלום. לא, אבל אני אומרת לך, לא יהיה לך כיפי תיקן, צריכה לעבור את זה. גם לא הבאתי מחשב. לא הבאתי מחשב. תביאי לי חיבוק, לא להתבייש. תכתבו לביקה ביקה, אל תתבייש לי בתגובות. בואי נלך לאכול עוגה, ואז אני אלך הביתה ואנחנו ניפגש בסופה הבא הבא, בשבוע הבא. אני באה. איזה חמודה! איזה דבר מתוק! וואו! טוב, זהו, ביקה נכנסה, היא חושבת שאני אכנס עכשיו וקח את הדברים שלי ואצא, שהיא לא יודעת שאימא שרה בשירותים כרגע. אני אמרתי לה לספור דקה, היא תצא, תביא לי את המפתחות. יו, שלא תצא ותראה את זה. ואז אני הולכת ללכת אליהם הביתה, לפני שביקה מגיעה, ולחכות לה בחדר, אם אני אצליח להתמקם שם. המפתחות בידינו, והמופע שלנו מתחיל, רשמי. אני אחביא אותך. מי הכין, מי הכין, מי הכין? הזמנה מיוחדת מביסקוטי, אם את מכירה. ביסקוטי? מושלם. ימי. One hour later. טוב, אימא לחברים, פלשתי לחדר של ויקה. הנה כל הדברים שלי, ואני לא לבד בבית. אז אני הולכת לדבר ממש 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 בשקט. ויקה עוד לא אמורה לחזור, הם עדיין שם, ביחד עם אימא שלה. אז אני מניחה שזה ייקח להם קצת זמן, אני עוד מעט אתקשר אליה, כדי שאני אוודא שאני באמת לא מתכוונות להיכנס בזמן שרק נכנסתי. פתאום היא נכנסת עכשיו, ואז נהרס לי כל הסרטון, ובעיקר נהרסת לי כל ההפתעה. מקווה שלא. כל מקרה, בינתיים שככה פלשתי לה לחדר, אני רוצה להגיד שאני סופר גאה
סבבה, כי הכל מסודר, והיא לא ידעה שאני מגיעה. אז זה לא בשבילי, ולא בשביל הסרטון, זה נטו כי היא פשוט כזאת. תסתכלו איזה חדר מהמם. קודם כל נכנסים, ופה יש את סנטה קלאוס החמוד, מזוודה. פה היא לומדת אנגלית, כמו שאתם רואים. מראה מהממת. עם כובע גם של סנטה קלאוס. יש לה פה מערכת, לוח הכפל, תמונה שאני צילמתי בטיול שלנו בפריז. מה לא פינטרסט? הכי פינטרסט. איזה מהממת. עם ציור שהיא צעירה. תמונה של אמא שלה המהממת שחגגה היום יום הולדת, ושלה כשהייתה תינוקת. עציץ, עטים, לוח שעם, עם מלא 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 תמונות מפינטרסט, שזה מושלם. To do list. אתם קולטים שיש לה to do list? פשוט רואים עליה שהיא אחיינית של יוליה ספקטור, לא יעזור כלום. גם פה הכל ממש ממש יפה, את זה אני הבאתי לה. את זה אני קניתי לה בצרפת, זה היומן שלה. יומן מושלם, לא נפתח כי זה כבר ממש חדירה לפרטיות. מיטה מסודרת. ויקה, אם את רואה את הסרטון הזה וכנראה שכן, שתדעי שאני ממש גאה בך. ויש לה גם עלים, כמו שלי, שזה מושלם בטירוף. גם על הארון יש לה תמונות מפינטרסט. ואל תדאגו, לא הייתי פותחת אם הייתי רואה שזה לא מסודר, אבל בדקתי. קלטו איזו ילדה מסודרת. אני חייבת לסדר את הארון שלי גם דחוף, אני כבר לא מוצאת שם בגדים, ולא קרה לי דבר כזה לפחות 5 שנים. בדיוק אמא של ויקה כתבה לי הודעות, וביקשה שאני אשלח את כל התמונות והסרטונים שצילמתי, אז אני הולכת לשאול אותה מתי הן מתכננות לחזור, כי אם היא כותבת לי הודעות, יכול להיות שאני כבר בדרך, כדי שאני לא אתחבא סתם, וצריך גם למצוא איפה אני הולכת להתחבא, לא חשבתי על זה, ואני גם צריכה להחביא את כל הדברים. היא לא תבין למה שתהיה לה סקית בגודל כזה עם מלא מלא דברים שהם לא שלה בחדר אם אני לא פה. שתדעו שהיא ממש לא לקחה בסבבה את הפרידה שלנו, לדעתי היא קצת כועסת עליי, למרות שלא הבטחתי לה שאני אגיע, פשוט אמרתי לה אולי, ועכשיו היא מתבאסת ממש. אבל בסדר, בסוף היא תבין שעשינו לה הפתעה, ושהיא כן משתתפת היום בסרטון, ושאני ישנה אצלה, ושאולי אפילו נעשה איזה מסיבת פיג'מות בסוף, והיא גם תשתתף בסרטון של מחר, כי ולוג מסים, ואני ישנה פה, אשכרה, בחדר של ויקה. אני חושבת שאני אתחבא פשוט פה. מתחת למיטה, אם אני אכנס, צריך לבדוק את העניין. קיצור, רגע, אני צריכה לשלוח הודעה ואני אחזור אליכם. טוב, אז הן הולכות להגיע עוד בערך 15 דקות. אני אכניס בינתיים את השקית לפה. אני אזיז את הלוח הזה, ואז נראה לי שיהיה בסדר. רק שאני לא אמחק פה משהו בטעות. אוי, יש פה שרשרת. טוב, אני לא ארים אותה, כי כל דבר כזה יכול להיות חשוד, אסור שהיא תרגיש שיש פה מישהו. נראה בדיוק כמו קודם. גם תכלס הרי היא תפתח את הדלת, אז היא בכלל לא תראה את החלל הזה, הוא תמיד כזה מסתתר מאחורה. נראה לי יהיה בסדר, אני מקווה. אימאלה, יואו, אני לא אצליח להיכנס לשם. יש שם מקלות באמצע. אימאלה, למה שיהיו מקלות באמצע? פתאום זה לא יציב, ואז זה מתמוטט עליי. חס וחלילה, אבל אימאלה. שיהיה לי בהצלחה, מה אני אגיד? יאללה. וואי, פתאום אני נתקעת פה. יואו, קרקע. אימא, הרצפה קרה. ממש צפוף פה. אולי אני אפעיל מצלמה. תכלס, איך אני אצלם את מה שהיא עושה? אולי אני אעשה כזה כמו מצלמה נסתרת. מצד שני יכולה לראות אותה. טוב, ננסה לאלתר משהו. יש לנו עוד 5 דקות. טוב, קודם כל, בפעם השנייה שאני אכנס, אני אצליח לא להזיז את זה, כי זה נראה מאוד חשוד שזה ככה למעלה. עכשיו זה הכל שאלה עד כמה חדה היא, אבל חייבים לחסות אותו איכשהו, כי כרגע רואים, וגם לחסות בצורה כזאת שלא באמת תתכסה המצלמה. תכלס זה לא כזה קריטי, העיקר שהיא לא תמצא אותי, אבל אני לא יודעת איך לעשות את זה. אולי אני אוריד את הג'קט, גם ככה חם פה. ככה אני גם אכנס למיטה המאוד מאוד קטנה הזאת. לא, למה שג'קט שלי יהיה פה? זה לא הגיוני. וואי, זה לא הגיוני בכלל. אבל לא שהבנתי את זה עכשיו. צריך לקחת משהו שהוא שלה, שהגיוני שהיא תשאיר על השולחן. אבל מה? אולי נעשה ככה? לא, פה המצלמה. צריך לעשות ככה נגיד. שהיא לא תשב מול השולחן עבודה שלה כשהיא תיכנס. לא, רואים את זה. אוקיי, ככה לא רואים בכלל. ואני יודעת שהיא לפעמים עושה, אוי לא, אוי לא. צריך להחזיר את זה בדיוק למקום שזה היה בו. ככה. יש פה את הדבר הזה. אז מה שאני הולכת לעשות זה פשוט להעביר אותה טיפה לכאן, ככה. ולהסתיר את הכל חוץ מאת המצלמה. ואז בעצם המצלמה מצלמת רגיל. ולהסתיר ככה עם הווילון, הכל חוץ מאת האזור של המצלמה. ומה שיצא אני מרוצה, אבל לא רואים את זה, זה בטוח. אני מעדיפה שלא יהיו לנו חלקים מצולמים מאשר שהיא תתפוס אותי כי היא תראה פה את הפלאפון שלי. וחייבים לשים אותו על שקט, אני אשים אותו על שקט. את אחרת ממש פדיחה. 2000 years later. טוב חברים, אחרי מלא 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 ניסיונות הבנתי שזה לא באמת טוב שם, ומצאתי פינה שוויקה בחיים לא תשים אליה לב שם למעלה. כאילו אולי כן, אני כן לוקחת פה סיכון, אבל ננסה. הסתרתי את האייפון שם למעלה על הארון. היא לא מספיק גבוהה כדי לראות את זה, אז אני מקווה שהיא לא תשים לב. גם שמתי את האריה והחזרתי את כל הטישויים שהיו למקום כדי שזה יראה יותר טבעי כזה. אני רוצה להאמין שהסיכוי שהיא תשים לב למצלמה כאן נמוך מהסיכוי שהיא תשים לב למצלמה כאן, אבל אוי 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 אוי, כמעט הרסתי את המחבוש של התיק שלי.
טוב, אבל צריך להתחיל להיכנס למחבוא שלנו, כי שמתי את הטלפון על השקט. אני לא רוצה שיגיע מצב שאימא שלה מתקשרת אליי, אני לא עונה לה, ואז אני לא יודעת שהם בדרך. אז אני כבר אהיה במחבוא, ברוגע שלי, אשתעמם, ויהיה בסדר. דברים שאני עושה, כי יש לי ערוץ ביוטיוב, די מלא. לפעמים אני חושבת לעצמי כמה החיים שלי היו רגועים אם לא היה לי ערוץ ביוטיוב, ואז אני אומרת שהם גם היו ממש משעממים, אז אני שמחה שיש לי ערוץ. 10 minutes later. One hour later. וואו, באמת? כן, נראה באים עכשיו לבית ספר. לא, בטח, בטח נראה. כן, למדתי היום כי, לא יודעת, לא היה לי כוח בבוקר. בוקר חשבתי שזה עוד נראה כבר, כי בואו גם מראה שאולי, שאולי את זה. לא, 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 אני לא מבורסת, הכל בסדר. והיום גם היה יום לילד לאימא שלי, לראות שהוא היה כבר שתי ימים לפני, פשוט עשינו היום, הלכנו לקראוקי. פשוט, כאילו, רציתי שאנחנו עם יוליה נעשה איזה פיג'מות אצלי, ויוליה כזה כאילו, לא, לא, יש לי שם. לא הבאתי מחשב וכל זה, שונאת את זה. כן. לא, הכל בסדר, אני לא מבואסת, פשוט קצת, אני קצת כאילו זה. זה לא כל כך כיף לי. רציתי שנעשה היום מסוד פיג'מות, וגם יש לי מסכת פנים ששמרתי בשביל שנעשה עם יוליה, וקייט תפספס ולוג אחד, אני לא יודעת. מה גם לעשות, לערוך במחשב שלי, יש לי אפליקציה לכל כאילו. אני לא מבינה את זה, אבל אני שונאת את זה. כן. אוקיי. כן, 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 כן. Two hours later. את אחיינית שלי מדברת עליי עם חברה שלה. היא תהיה באלם שאני שמעתי את זה. עכשיו ברור לי שהיא לא התכנה לשום דבר, כן? היא אוהבת אותי מאוד, אני אוהבת אותה, זה נובע מאהבה. אבל אני בשוק. אני לא ציפיתי שזה יקרה בסרטון. לא ציפיתי בכלל. לא ידעתי שהיא בכלל מדברת עם חברות שלה עליי. One hour later. לא הלכתי הביתה. את כועסת? לא, פשוט. את שמעת את השיחה שלי עם החברה? כן. תגידי, לא ראית משהו מוזר בחדר שלך? יואו, איזה באסה שמצאת אותי. הסרטון הזה היה אמור להימשך כל הלילה. מה חשבת שזה? לא הבנתי.
קודם חשבתי שאני משהו אופרטי ואחר כך אני כזה... תסתכלי, ויקה, יש לך פה מצלמה. מה? כן, למעלה. לא ראית את זה? לא. יו, ויקה, תעזרי לי לצאת כי אני קפאתי מקור. תקשיבי, אני לא יודעת, מתי חזרת? לפני 3 שעות? כן, משהו כזה. משהו כזה, אני מרגישה, יש לי תחושת זמן. אני פה, קפאתי מקור, קיבלתי צורה של לא יודעת מה, פחדתי שתתיישבי על המיטה. התיישבת על המיטה בסוף? לא. לא התיישבת על המיטה? לא, אני כל הזמן... כי הרגשתי כובד ופחדתי שזה יתמוטט עליי. אני גם רעבה. אוי. יוליה. והבקבוק שלי עבר... אני בשוק, מה? אני יושבת צופה בשיר שלנו. אני יודעת, ממתי את צופה בשיר שלנו? זה מה שהפיל לי את כל האתגר. ממתי את צופה בזה? לא אמרת לי כלום על זה היום. מה זה, באיזה פרק את? זה גם לא פרק ראשון. פרק חמישי. טוב, תעזרי לי רגע לקום, קיבלתי צורה של לא יודעת מה. אוי, אוי, אוי. אני עדיין בשוק. ממה? כן, בסדר, אבל רגע, באמת לא שמעת כלום? אני הייתי בטוחה שהייתי צריכה להוריד את הג'קט כי הוא עשה מלא רעשים. לא שמעת? טוב, כי לא חשבת. רגע, ואימא באמת לא אמרה לך כלום? כשהיא נכנסה לפה והציעה לך לאכול, אמרתי יו, רק שלא תפלוט משהו כי יודעת שאני שם. אז יש לך חיבוק בבקשה לדודה שלך ששכבה על רצפה קרה בסוף דצמבר בשבילך? את קולטת זהו, אני אשנה אצלך. אה, באמת? כן! חשבתי שאת זה. לא! חשבתי שאת מה כאילו... כן, ממש, אני אשמע אותך מתבחינת על זה שכל מה שיש לי בראש זה ולוגים, ולמה אני לא יכולה לערוך במחשב שלך, ולמה זה הדבר היחיד שמעניין אותי. את שמעת את השיחה. אני שמעתי הכל. אבל אני לא כועסת, כי אני יודעת שזה נאמר מאהבה, ואני מצטערת שהתבאסת לשווא, כי הנה, אני פה. כן. אז אנחנו עושים את סדרת פיג'מות? כן? אפשר לעשות מה שאת רוצה. אה, ולא אמרתי לך את הדבר הכי חשוב. איזה? אני ישנה פה, הבאתי את כל הדברים, לא ראיתי את הדברים שלי שם? אני צריכה משקפיים. כן, את לגמרי צריכה משקפיים. כן. קיצור, אני ישנה פה, תגידי. אני ישנה פה, ואנחנו מצלמות גם מחר. ולוג מס ביחד. איזה ולוג? מה שאני רוצה, נחליט עד מחר. אוקיי. אז את יכולה לחשוב על זה, את יכולה לבחור את הנושא של מחר, את הנושא של היום אני בחרתי. את שמחה? כן, מאוד. ויהיה לי כיף. אני לא מאמינה אבל שמצאת אותי בשלב כל כך מוקדם. את יודעת, אני תכננתי שכל הלילה, לפחות עד שתלכי לישון, ממש תכננתי שנגיד שתלכי לישון אני אקום כזה, ללכת לשירותים וזה, כי לא יכלתי לקום כל הזמן הזה. ו... אני אתפוס אותך. לא, חשבתי שלא תתפסי אותי, כי תשני, ורק מחר בבוקר רציתי לעשות לך את ההפתעה. אה, מוזר. אני ממש נבהלתי כשקראת לי, שתדעי, אני ממש... היה כזה שקט. פשוט היה ג'ינס שלך ואני כזה. אה, ראיתי את הרגל? אבל ישר כי רציתי להתלהב לכם שהיא צופה בשיר שלנו ובטעות, לא יודעת, נפלה לי המצלמה אבל חשבתי שאת לא תבדקי מתחת למיטה. מי בודק מתחת למיטה? נפל. זה נשבר, ויקה. זה לא נשבר. זה נשבר, ויקה. כן, איפה הסוללה של זה? הסוללה אף פעם לא הייתה שם. מה את אומרת? אף פעם היא לא הייתה שם. איך אני כזה ככה? ואני כזה יולה! יו, אוף, אני ממש רציתי שאתגר הזה יצליח. זה סף תביא לי, כן, הראש שלי נדפק כל כך הרבה פעמים במיטה בזמן האתגר הזה. וכל זה היה לשם. לא נורא, יוליה, לפחות נעשה בסביבות פיג'מות. כן, תראי, תכלס המטרה של האתגר הזה לא הייתה באמת להצליח, המטרה העליונה הייתה לשמח אותך שאני כן ישנה את זה. ולא הייתי ישנה שם, מה? לא מעניין. עם השיר שלנו. אז באמת נצטרך השיר שלנו? כן. זה בהחלט מעודד, אני חייבת לסיים. וגם החברה שלי תהיה בסרטון הזה. חבל שלא שמת אותה על רמקול. כן, לא יודעת, אני אפילו עושה עליך הכל. זה ממש משעמם, כמה זמן בטיק טוק? אבל מה את רוצה שאני אעשה? תצפי בסרטון שלי אולי, ביוטיוב? צפית בכל הסרטונים שלי? כן. וואי, הסוללה חלשה, אני בהלם שהמצלמה שלי שרדה את כל זה. יש מצב שאני אצטרך להתאים ואז נעשה מסיבת פיג'מות. והאמת שאני גם חייבת להתקלח אחרי שהייתי על הרצפה כל כך הרבה שעות ביקר. ועוד הייתי שם עם לבן, איזה אומץ. מה זה? הסרטון. אה, נכון, הוא באמת על אדום. את זה גם ראית את המאתגרת? כן, את זה ראיתי, ויוליה, את מאוד אמיצה. את חייבת לעשות מזה איזה חדר עם קריות, חדר כזה כאילו... נכון, עם אורות אפשר לעשות. כן, עם אורות וכל זה, וממש רציתי להגיד לך, כאילו, יוליה, בואי ביחד מתי ש... כן, בואי נעשה את זה. כאילו, בואי נעשה מהפך ממש לחדר הזה, ונוריד את הביצה המטומטמת הזאת. בביצה אני לא נוגעת, שמישהו אחר יזיז אותה, וגם לא את, לא, את לא זאת שתגיבה. זה יכול להיות ביצה של כל דבר, ואני ישנתי עם זה הלילה ומתתי מפחד. הביצה שם, כן. כי לא היה לי זמן, לא היה לי זמן לאכול, את רוצה שיהיה לי זמן להוציא את הביצה? אבל את היית צריכה
צריכה לקחת את זה. אני לא נוגעת בה. בטח אתם לא יודעים על מה אנחנו מדברות. אז קודם כל, זה אחד הסרטונים הכי משוגעים ונוסטלגיים שעשיתי. אני שמה לכם את זה פה בכרטיסייה. אמא, לביקה? מה נכנס בך? מצפה שתראו את זה ושתגיבו לי שהגעתם מהסרטון הזה, כן? One hour later. טוב, אז אני נכנסת לי פה אחרי מקלחת, וזה מה שאני רואה מולי. שלום, מתוקה. יו, איך אני אוהבת חתולים. שלום. איך קוראים לה? מלכה. מלכה. את מלכה? אוי, יש פה את העוגה הזאת. אני אוהבת את העוגה הזאת. למרות שכבר צחצחתי שיניים. טוב, אני צחצח שוב. ואני מבינה שאת זה כבר חיסלת. בסדר, חיכית לי הרבה זמן, אני סולחת. תיאבון חמודה ותיאבון. אני קצת מתבאסת שתפסת אותי ושהאתגר לא צלח, ומצד שני אני ממש שמחה כי התקלחתי, ואם היית תופסת אותי באמצע הלילה או בבוקר לא הייתי יכולה להתקלח, וזה היה לי ממש כיף. אתה עכשיו היית שם. קיצור, טוב, טוב שתפסת אותי. אני גם אוכל עוגה. אני חושבת שמשהו יקרה היום. אני מקווה שלא. תתאמו כוחותיי, כמה יכול לקרות ביום אחד? אני לא יכולה להאמין בזה שאת פה. איזה כיף. יואו. וואו. אם היה לך כמה כאלה, אבל מהמם. וואי, זה ממש יצירתי, ויקוש. ויקוש, היה לך יפה? כן, מאוד. גם לי. טוב, אז עכשיו אחרי שדיקינו את התקרית הנוספת שהתרחשה על ידיקה, רצינו להגיד לכם שאם הגעתם לחלק הזה בסרטון, תגיבו לנו. כי זה הדבר שהייתי רוצה לאכול עכשיו. תודה רבה רבה שצפית בסרטון, אוהבות אתכם הכי הכי בעולם. וניפגש בסרטון הבא. שיקרה ממש ממש מחר, ובאמת ניפגש שתינו. כי באתי לשנות את ויגה כדי שהיא תשתתף בשני ולוג נסים. אז חכו לזה. נשיקות. ביי ביי. ביי ביי. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile.